אני שרון אבר, ואיתי בפרק הזה שי זר, מנכ"ל 360 ומייסד הגילדה. היום עושים משהו קצת אחר, מי שבדרך כלל שואל את השאלות, סוף סוף גם יענה עליהן. שי זר, האיש שמאחורי הגילדה שהקים אותה, קהילה עצומה של מנהלי ביטחון, אדם שמחבר בין אנשים, מייצר שיתופי פעולה ומשפיע על התחום בצורה מדהימה. אני בכלל הכרתי את שי מזווית עסקית, באתי לראות אם אני יכולה לתת חסות לגילדה. מהר מאוד גיליתי שמדובר בבן אדם מדהים שעשה משהו מדהים בהקמת קהילה תוך שנים ספורות, שהערך המקצועי ממש בדמו, ושיש לו תשוקה אמיתית שכמעט לא ראיתי באף בן אדם אחר, וגם זכיתי להכיר חבר. אגב, זה מהדף שלך, לא שלי. עכשיו אנחנו הופכים תפקידים, אנחנו שמים את שי בפרונט, ואפשר לשאול שאלות שהוא אפילו לא חשב שהוא צריך לענות עליהן. מוכן? אני מוכן, בבקשה. אז דבר ראשון מהבסיס, איך בכלל הגעת לעולם הביטחון? זה היה חלום ילדות או במקרה התגלגלת? חלום הילדות שלי היה להיות אייל ברקוביץ'. אבל אייל ברקוביץ' בקדנציה שלו כשחקן כדורגל ופחות בקדנציה שלו כמנחה היום. נכנסתי לתחום האבטחה בצורה די טבעית אחרי ששירתתי בתפקיד לוחם ומפקד בגבעתי, וכמו הרבה מחבריי, האופציה הראשונה והטבעית והמתבקשת אחרי השחרור הייתה ללכת לתפקידי אבטחה. כבר בחפשש הייתי ברעיון לתפקיד מאבטח במשרד התחבורה, ויום אחרי החפשש כבר רצתי בדיונות של קיסריה בקורס מאבטחים, וכך התחלתי את הדרך. לא חשבתי שכל כך הרבה שנים אחרי זה יהיה עולם התוכן שלי. אני מודה שהיו לי אספירציות אחרות. חשבתי שזה יהיה תפקיד זמני, אני אהיה מאבטח כמה שנים, אלמד תואר ראשון ואמשיך הלאה. אז מה קרה? החיים קרו, כמו שתמיד קורה. האמת שנכנסתי לתפקיד במשרד התחבורה, בתחילת הדרך הייתי מאבטח מן השורה עם מגנומטר במשרד הרישוי בפתח תקווה, ועם השנים יצא שהתקדמתי וביקשו ממני לעשות תפקיד של ראש צוות ואחר כך להגיע למטה, ובזמן שסיימתי תואר ראשון כבר קיבלתי הזדמנות מהאוניברסיטה לעשות תואר שני ברצף, אז אמרתי אני אנצל את ההזדמנות, המשכתי לתואר שני, במקביל התקדמתי במשרד התחבורה, ואחרי שסיימתי את התואר השני הגעתי לצומת דרכים, שבה התלבטתי אם לקחת את מה שלמדתי באוניברסיטה ולהתחיל מסלול קריירה שונה סביב עולם התוכן של תקשורת ושיווק וייעוץ פרלמנטרי ותחומים שמאוד קרצו לי, והגשתי מכתב התפטרות במשרד התחבורה אחרי 7-8 שנים, כשהייתי מנהל האבטחה הפיזית של שלוחות המשרד ומוקד הביטחון הארצי. קצת הופתעו מהמהלך, אבל הרגשתי שאני נמצא באיזשהו כלוב של זהב, ורציתי קצת לפרוץ החוצה ולאתגר את עצמי. ובצומת הזאת הזדמן לי להכיר מישהו שהיה אז סמנכ"ל חברת האבטחה, ארי אילן, שמאוד נקשרתי אליו ברמה האישית. אז הוא היה סמנכ"ל חברת האבטחה שזכתה במכרז של משרד התחבורה, ואני הייתי מהצד של הלקוח. ובחודשים האלה שבהם הקמנו את הפרויקט, נוצר בינינו שיח וקשר, והוא הציע לי להגיע לעבוד בחברת האבטחה T&M. ואחרי התלבטות אמרתי אני אנסה להמשיך במסלול הזה. ראיתי אתגר בלנסות משהו חדש, והחלטתי לקחת את ההזדמנות, ואמרתי לעצמי תמיד הדלת הזאת של עולם התוכן השני תהיה פתוחה בפניי כשאני ארצה, ובמקום לעשות זיגזג אני מעדיף למצות את המסלול בעולם האבטחה, ומתי שאני אבחר אני אוכל לעשות את הסוויץ'. במרוצת השנים זה יתחבר. לגמרי התחבר, אתה ממש משלב את זה ביחד. כן, בכל השנים שלי בתחום האבטחה פזלתי גם לדברים אחרים, עשיתי הרבה דברים אחרים.
תמיד הייתי קשור במיזמים ופרויקטים סביב עולמות התוכן של שיווק, של פיתוח עסקי, של ניהול קריירה. תמיד ביבע בי עוד משהו, ואני שמח שבנקודת זמן מסוימת זה התחבר לחלוטין. והיום אני בנקודה שאני עושה את שני הדברים במקביל. נכון, אבל שנייה לפני. בוא נחזור אפילו יותר אחורה. יש לך חוויה משמעותית מהילדות שאתה מרגיש שהיא השפיעה על מה שאתה היום? וואו. הילדות שלי סוג של טלנובלה. קשה לי מאוד לשים את האצבע על משהו אחד, או יותר נכון קשה לי לבחור משהו אחד מתוך המון אירועים שחוויתי. אני יכול לספר שהייתה לי ילדות מאוד מאתגרת בסביבה ובמשפחה שהיו אתגר, שחוו אתגר. אני חושב שכל הקלפים שקיבלתי כשיצאתי לדרך הם אלה שהובילו אותי למה שאני היום. תמיד הייתי צריך לעשות יותר, להתאמץ יותר, להוכיח יותר, וזה נתן לי סוג של חוסן מצד אחד ומוטיבציה מצד השני, ונראה לי שבסוף זה מתנקז לזה שהיום אני אדם שמרבה לקבל החלטות שהן פחות שגרתיות, מתוך איזושהי תחושת מסוגלות שקיבלתי הרבה בתור ילד, שלמרות שחייתי בסביבה שהיא קצת יותר קשה ומאתגרת מרוב האנשים, עדיין קיבלתי כלים לקחת את עצמי למקומות שאני רוצה להגיע אליהם. אתה פשוט בן אדם כזה אופטימי ומלא חיוניות. אני לא יודע אם אופטימי זו המילה. אני אדם שמאוד מאמין בלקיחת האחריות על עצמך, ואני אדם שמאמין שמה שאני מקבל בדרך הזאת זה דברים שאני מביא על עצמי, ויש לי מספיק כוח לשנות את גורלי. אז המיקוד שלי הוא מאוד פנימי. בגלל זה אפילו כשאני מסתכל החוצה על הסקטור שלנו ועל התחום שלנו, אני מרבה לדבר על זה שאנחנו כמנהלי ביטחון, כאקוסיסטם, יש לנו הרבה יותר כוח ממה שאנחנו נוטים לחשוב. קורה הרבה שאנחנו תולים את עצמנו בכל מיני גורמים חיצוניים, בהנהלות של ארגונים, ברגולטור וכו' וכו', ומאוד קשה לי עם זה. אני יודע, כי אני חווה את זה ביומיום, וגם כשאני מסתכל אחורה על 5 שנים האחרונות, אני רואה כמה הרבה השגנו רק מכוח זה שהחלטנו לעשות. החלטנו לקחת את גורלנו בידיים ויזמנו. וזה שיעור שקיבלתי בתור ילד ובתור נער ובתור אדם טיפה יותר בוגר. ואני לא בטוח שהוא אופטימיות כמו שהוא תחושת אחריות כלפי הגורל שלך עצמך. מדהים. בוא נעבור שנייה דווקא למנהלי הביטחון. איזה 3 תכונות בעיניך הכי חשובות למנהל ביטחון? קודם כל אני חושב שמנהל ביטחון הוא כמו כל מנהל בכל תחום. אני חושב שהתכונה הראשונה אולי היא הגשמה וסיפוק. הבנה שאתה נמצא במקום שאתה נמצא כי אתה בוחר בו. זה מוביל אותי אולי לתכונה השנייה שהיא סקרנות ורצון ללמוד. אף מנהל ואף אדם לא יכול להתקדם בלי לאתגר כל הזמן את מה שהוא חושב, את מה שהוא יודע, ולהוסיף עוד שכבה ועוד שכבה. אני חושב שהמנהלים, המנהיגים בתוך ארגונים שאנחנו רואים היום, זה אנשים שלקחו את מה שהם יודעים ובנו עוד קומה ועוד קומה ועוד קומה, ופרצו דרך שאולי אחרים חשבו שהיא חסומה בפניהם. תכונה שלישית, אולי דוגמה אישית. בסוף מנהל בדרך כלל לוקח תחת חסותו מנהלים בדרגים זוטרים יותר ועובדים, ויש סביבו המון ממשקים, בין אם זה מנהלים שלו, מחלקות אחרות בארגון, לקוחות, ספקים וכו' וכו'. ודוגמה אישית היא משהו שבדרך כלל מגייס אותם לדרך שהוא רוצה להוביל, וזה מגייס את כולם, מהעובד מהשורה ועד המנכ"ל. אני חושב שבסוף זה איזשהו תמהיל של הרבה מאוד אנשים שפגשתי בחיי, ומכל אחד לקחתי משהו שחשבתי שהוא מתאים לי ונכון לי, ושווה לאמץ אותו. אז הרבה אנשים פגשתי והותירו בי חותם כזה או אחר. אז בואו נחזור חזרה לקריירה שלך. מה היה המשך הדרך?
אחרי שסיימתי במשרד התחבורה באמת תקופה מאוד מאוד מעצימה. זו הפעם הראשונה שנכנסתי לתפקיד ניהולי, שהתקדמתי, שקיבלתי על עצמי אחריות וסמכות. אז המשכתי בתפקידים ניהוליים בחברות אבטחה. היו לי קדנציות ב-T&M, במוקד אמון, וקדנציה ארוכה מאוד בכלבי אשמורת. בין לבין הייתה לי תקופה של חצי שנה שבה לקחתי הפסקה, שהתלבטתי ביני לבין עצמי מה אני רוצה לעשות בהמשך. אני ממש זוכר שביום שסיימתי את התפקיד במוקד אמון, נכנסתי ליומן, דפדפתי חצי שנה קדימה, והכנסתי שורה של חיפוש עבודה, וזו חצי שנה שגם למדתי בה הרבה מאוד על עצמי. המון דברים שלא היה לי שנייה לעצור ולחשוב עליהם. כל הקדנציות האלה היו מאוד מאתגרות. להיות מנהל בחברת אבטחה, אלו תפקידים מאוד תובעניים. יש לך המון ממשקים לטפל בהם, ולכולם אתה חייב דין וחשבון, ואת כולם אתה צריך לנסות לרצות. אלו היו התפקידים הכי מאתגרים והכי מעניינים שהיו לי. היה לי סיפור גדול, כי אני חושב שבסוף זה מה שאני אוהב לעשות. אני אוהב להיכנס לתוך עולם ולאתגר אותו, ולערער על המוסכמות בו, ולפחות להרגיש שאני משאיר משהו טוב יותר ממה שקיבלתי אחריי. אז זה היה למעשה הכנה לגילדה. יכול להיות, אני חושב שבסוף הכל הכנה לגילדה, וגם הגילדה היא הכנה למשהו שאני עדיין לא יודע מה מחכה לי מעבר לפינה. בסוף אנחנו כל הזמן בתהליך וכל הזמן בלמידה. אוקיי, אז היית בכלבי אשמורת, ואיך לאט לאט התגבש הרעיון על הגילדה? אז קודם כל, כלבי אשמורת באמת הייתה אחת התקופות הארוכות והמשמעותיות בחיי, ולא רק בקריירה שלי. עצם המעבר לשם היה החלטה לא שגרתית. אני יכול לספר לך שכל מעבר קריירה שהיה לי, כל מעבר בין תפקיד לתפקיד היה שינמוך. כל התפקידים שלי, אני עושה הרצאות על ניהול קריירה ואני מראה את השקף הזה, ואנשים חושבים שהתפקידים הם בסדר הפוך. היה לך בטח שיקולים אחרים. נכון, היו לי תמיד שיקולים אחרים, וגם פה אני עבדתי לפני כלבי אשמורת ב-T&M, שזו חברת האבטחה הכי גדולה, בתפקיד שתפסתי כמשמעותי, ואני חושב שהם תפסו אותי כמשמעותי, ולעבור לחברה באמת קיקיונית של עשרות עובדים, שזה סדק שמנהל אזור בדרך כלל מחזיק בעצמו, אבל היה שם שוב את האתגר הזה שכל הזמן אני מחפש, ופגשתי מנכ"ל שהוא בן גילי, שחר גולדברג, שבזמנו שנינו היינו הרבה יותר צעירים, והמחשבה הזאת של לקחת חברה עם איזשהו בידול אמיתי, עם איזושהי יכולת ומרחב תמרון לבנות די מאפס משהו חדש וגדול, זה מאוד קרץ לי. ואחרי כמה פגישות הבנתי שזה מקום שאני באמת אוכל להביא לידי ביטוי את אותה הגשמה שאני מחפש, והחלטתי לעשות את המעבר הזה, והייתי שם במשך 7 שנים. כל פעם שאתה מרגיש נוח לך, אז נהיה לך לא נוח? אני לא חושב שהמושגים הם נוח ולא נוח, אלא מיצוי וסיפוק. אני חושב שאני תמיד מחפש אתגר, וגם בכלבי אשמורת במשך 7 שנים עברתי 3-4 תפקידים. תמיד הייתי סמנכ"ל של משהו אחר. נגעתי כמעט בהכל. כל פעם שהרגשתי שסימנתי וי על משהו, אז חיפשתי משהו אחר. ויאמר לי זכות שחר שהוא גם נתן לי המון חופש לעשות כל מה שרציתי בתוך החברה, וגם דברים שרציתי לעשות מחוץ לחברה כמו הגילדה. שהגילדה גם היא נולדה, היא גלגול של משהו אחר. תמיד היו פרויקטים שהייתי מתעסק איתם במקביל לכל דבר שעשיתי. גלגול של מה? לפני הגילדה היה לי סטארט-אפ שהקמתי עם חבר, גם בתחום חברות האבטחה. כמנהל בחברת אבטחה הכרתי מקרוב את האתגר הזה של גיוס כוח אדם, והיה לי איזשהו רעיון לסטארט-אפ שאפילו היו לו לקוחות משלמים בשלב פיילוט. הסטארט-אפ הזה נועד לחבר בין חברות אבטחה לבין מאבטחים ובודקים ושומרים וכו' וכו'. אבל תוך כדי עבודה על זה נחשפתי לעולם של הקהילות המקצועיות, כי אני לא איש סטארט-אפ,
ורציתי ללמוד מה זה לנהל סטארט-אפ, אז הלכתי וחיפשתי איפה לומדים, וראיתי הרבה קהילות מקצועיות בכל התחומים האלה, בקהילות של יזמים, בקהילות של מפתחים, בקהילות של שיווק, בהמון המון קהילות מקצועיות, וחשבתי לעצמי שיכולה להיות קהילה מקצועית גם למנהלי ביטחון. והתחלתי לפלרטט עם הרעיון הזה, ועשיתי איזשהו MVP מאוד מאוד רזה, כדי לראות אם יהיה ביקוש למשהו כזה. כמובן שעשיתי גם סקר שוק ובדקתי מה קיים ומה לא, וזה היה בעיקר לא. ובאיזושהי נקודה בזמן אמרתי לחבר שהיה איתי, אני רוצה לעשות פיבוט על הדבר הזה וללכת לכיוון של לפתוח קהילה מקצועית. אז הסטארט-אפ נשאר במגירה והתחלתי לעבוד על הגילדה. היה לך אז מושג שזה יכול להיות מה שזה היום? לא, בכנות לא. קודם כל, תמיד חשבתי שהפרויקטים שאני עושה הם פרויקטי צד. עשיתי המון המון דברים בחיי שתמיד היו כמו איזושהי שלוחה של עצמי, שביומיום אני עושה איזושהי עבודה משמעותית, אני מנהל באיזושהי חברה, באיזשהו ארגון, עם מלוא המחויבות אליו, אבל בשביל הנשמה אני עושה דברים אחרים, וזה תמיד היה 100% פה, ואז בשעות הערב, בסופשים, בחגים, הייתי מתפנה לדברים אחרים, וגם הגילדה תוכננה להיות כזאת, זה נולד כמיזם קהילתי לחלוטין. במשך 3 השנים הראשונות השאיפות היו בעיקר לתחזק את עצמנו. עבדתי בעצמי בהתנדבות עם עוד כל מיני מתנדבים האחרים. היחידים שמשכו כסף היו פרילנסים בגרוש וחצי בחודש. והמתכונת הרזה הזאת הספיקה. היא הספיקה כדי לתת המון המון ערך. אבל במקביל הפוטנציאל הלך ונגלה. וגם הביקוש מצד הקהילה הלך וגבר. לעוד סיורים, לעוד קורסים, לעוד תכנים, לעוד כנסים. עם הפוטנציאל הזה הייתי צריך עוד פעם לקבל החלטה של אם אני שומר על זה כמו שזה, אם אני מעביר את זה למישהו אחר שהוא פנוי יותר לדברים האלה, או ששוב אני מה שנקרא מסתכל לאתגר בעיניים, מוותר על המקום הנוח והמתגמל שאני נמצא בו ויוצא להרפתקה חדשה. וכמו תמיד, זו הייתה הבחירה שלי. האמת, עם כל הרקע שסיפרת, זה כבר לא מפתיע. כן, אז אולי אני מספר לעצמי שהיו לי הרבה התלבטויות והתחבטויות, אבל אני חושב שבלב ובבטן לא הייתה לי באמת אפשרות אחרת. גם אשתי יכולה להעיד על זה, שלא היה לה צל של ספק שזה מה שאני אעשה. למרות, בואי נגיד שהנסיבות באותה נקודת זמן היו הגרועות ביותר לצאת לדרך כזאת. למה? קודם כל זה גיל מאוחר יחסית לצאת מסחירות לעצמאות, עם 0 רקע ו0 ידע. הדבר השני זה שבאמת הייתי בתפקיד שיכולתי לראות את עצמי בו עוד הרבה שנים, כי הפיתוח והפוטנציאל גם בכלבי השמורת היה גדול מאוד, ולשמחתי גם היום אני תורם את חלקי להתקדמות של החברה הזאת, שהיא באמת גם שחר באופן אישי קרוב לליבי, וגם החברה הזו. וגם נולד לי הילד הראשון, ילד ראשון עם כל המחויבות שנלווית לזה. לבוא ולהגיד לאשתי, לדנה, 0 שקלים למשך שנה, זה הצפי, זה המודל הכלכלי. זה לא פשוט, כי אנחנו רגילים למשהו מסוים. יש לי מחויבויות ויש לי אחריות גם כלפי הבית, כלפי אשתי והילד שרק נולד לי. ושוב, באתי מרקע סוציו-אקונומי מאוד נמוך. זאת אומרת שהיציבות הזאת היא לא משהו שקל לי לוותר עליו. ועדיין, אני מרגיש שלא יכולתי לבחור אחרת. זו הבחירה פחות אינטואיטיבית. אגב, יש המון אנשים שגם כן מפלרטטים סביב הרעיון הזה של הגילדה, כי אני כל הזמן רוצה לגייס, אני כל הזמן רוצה להביא עוד אנשים שיעזרו. ושמחתי גם אני יכול לתגמל היום על זה. שוב, לא ברמות שכר שהייתי רגיל אליהם, אבל עדיין מספיק כדי לחיות בכבוד.
ואני רואה כל כך הרבה אנשים סביבי שמצד אחד זה מאוד מאוד מפתה אותם ומסקרן אותם והם מתים לעשות משהו אחר ולהיכנס לתוך הדבר הזה, ומצד שני יש המון המון חוסר ביטחון והמון המון רצון להאחז ביציבות הזאת, ואני חושב שזה סופר טבעי וזה סופר מתבקש, אבל אני שמח שיש לי את הפריבילגיה לעשות את זה. האמת היא שזה מעורר השראה. תודה. ויכול להיות שאחרי הפודקאסט הזה פתאום יצבעו על דלתך. בשמחה, דלת פתוחה, ובאמת אנחנו צריכים ידיים מתחת לאלונקה הזאת וכמה שיותר. אני יכול לספר שבחודשים האחרונים זה באמת הגיע לנקודה שזה היה go no go. בלי עוד אנשים לא היינו מסוגלים לעשות חצי מהדברים שאנחנו עושים היום, אנחנו מקליטים את הפרק הזה באפריל 25, קצת לפני פסח, והיום אנחנו הולכים לעשות סוג של הרמת כוסית של הצוות בגילדה, ואת יודעת, לפני שנה זה הייתי אני עם זירו במשרד, והיום יהיו סביב השולחן עוד אנשים שנכנסו לתוך הדבר הזה, ואני חושב שזו זכות הקיום של הגילדה, שיותר ויותר אנשים יהיו חלק מהדבר הזה, וכל אחד בדרכו, בגלל שרף הציפיות מהגילדה הלך וגדל עם השנים, יש אחריות לממש את הפוטנציאל הזה, אז הבנתי שיש כל כך הרבה צמתים משמעותיים בדרך הזאת, שבהן צריך לקחת החלטות אסטרטגיות, ואני לא יכול לקבל את ההחלטות האלה בשביל קהילה שלמה של 2,000 איש ויותר. ולכן יצאנו עם קול קורא וביקשתי ממנהלי ביטחון מתוך הקהילה שהדבר הזה חשוב גם להם, לבוא ולהתגייס ולקחת חלק בקבלת ההחלטות, בלהכתיב את סדר היום. בימים אלה אנחנו מדברים בתוכנו על הנושא הזה של גוף יציג למנהלי ביטחון, אבל זה משהו שחשבתי שאין לי מנדט ואין לי לגיטימיות לגעת בו קודם לכן, כי מי אני שאני אייצג את מנהלי הביטחון בישראל? אבל אני חושב שמנהלי הביטחון של ישראל יכולים לייצג את מנהלי הביטחון של ישראל, וזה לא אני. והגילדה היא פלטפורמה, וכשיש לי פורום היגוי כזה של אנשים שבאמת כל אחד מהם מוביל בתחומו, וזה פורום מאוד רחב ומגוון, אז אלה אנשים שנכון לתת להם את המוחות, ונכון לתת להם לגבש את הדרך שבה הקהילה הזאת תמשיך את דרכה בתוך האקוסיסטם הזה. אני אהיה שם כדי לתמוך, ואני אהיה שם כדי לתת את הפלטפורמה, אבל אני לא חושב שאני, ובטח לא אני לבדי, זה משהו שמספיק כדי לעשות את זה. וזו הסיבה שהפורום הזה הוקם. אז הפורום הזה מצטרף לאנשים שעובדים בתוך הגילדה, ולאנשים שתומכים בה מבחוץ. ואת כמישהי שהייתה מנהלת בחברה שנתנה חסות לגילדה והייתה שותפה לה, אז את יודעת כמה גם התמיכה הזאת חשובה לנו. אנחנו לא גובים תשלום על 99% מהפעילויות של הגילדה. אני מאמין שכל מי שרוצה לצרוך ידע מקצועי צריך לקבל אותו בחינם, וזה צריך להיות נגיש, בטח ובטח למנהלי ביטחון בתחילת דרכם, והיכולת לגייס שותפות, חברות שיתמכו בקהילה, כמובן בתמורה לזה שהם מקבלות חשיפה אליה ולקהלים שלהם, אבל יש פה ווין ווין ווין, ואני חושב שיצרנו איזושהי מעטפת. למה אתה חושב שהגילדה הצליחה? אם אתה מסתכל אחורה, ויש כל מיני גופים שמנסים להקים קהילות שונות, הרוב לא מצליחות, חלק כן, לדעתי גם בתחום מנהלי הביטחון היה ניסיונות כאלה, אבל למה ספציפית אתה יכול להצביע שהגילדה הצליחה? אני נשאל לגבי זה די הרבה, ויש לי תשובה די מגובשת. הסיבה הראשונה היא שהגילדה היא מיזם של מנהלי ביטחון ולא מיזם למנהלי ביטחון. ויש פה חידוד שהוא מאוד מאוד חשוב, כי בהרבה מקרים קודמים ובהרבה קהילות מקצועיות שאני גם רואה בחוץ, מחוץ לעולם התוכן שלנו, אז בא גורם שרואה איזושהי הזדמנות ורואה איזו אפשרות לכנס תחתיו קהילה מקצועית, אבל הוא לא חלק ממנה. הוא בדרך כלל גורם חיצוני שבא מגבוה או מהצד ומייצר פלטפורמה שלא באמת חיה את העולם. לי היה חשוב מהיום הראשון להבהיר שהגילדה היא פלטפורמה למנהלי הביטחון, ומנהלי הביטחון הם אלה שבונים אותה. וזה היה מהפוסט הראשון
וזה היה ככה לאורך כל הדרך. לאורך כל הדרך זה הדבר שהנחה אותנו. והדבר השני, מתוך זה שאני בעצמי מנהל ביטחון, ואני חי את העולם הזה, אני כל הזמן קשוב לזה. אנחנו כל הזמן חוקרים ובודקים מה הצרכים האמיתיים של הקהילה, מה הקהילה רוצה, מהדברים הכי אסטרטגיים אל הדברים הכי קטנים, וכל החלטה מלווה בקבוצות מיקוד ובשאלות ובסקרים ובמשובים וכו' וכו'. ואז כשאנחנו מחליטים לפתוח קורס באקסטרה, אז אנחנו לא פותחים קורס ששי ישב במשרד וחשב שהוא הקורס שהכי מתאים למנהלי ביטחון. אנחנו שואלים את הקהילה, מאות אנשים, מה אתם חושבים שהקורס שהכי ייתן לכם ערך מוסף? וכשאנחנו מקבלים תשובה, זה מה שאנחנו עושים. ואז אנחנו בונים קורסים שיש להם באמת ביקוש אמיתי מהקהילה. וזה נכון לגבי כל דבר. וכשאתה כל הזמן בקשר ובהאזנה וברגישות למשתמש הקצה של הקהילה שלך, לחברים בה, אז הם צורכים אותה, אז הם מעורבים יותר, אז הם מרגישים שזה שלהם, אז הם מרגישים שיש להם say במה שקורה. ולדעתי זו הסיבה שזה מצליח, וזו אחת הסיבות שהוקם פורום ההיגוי. אני יכולה להוסיף משהו מהראות שלי? כן. בתור נותנת חסות בזמנו, אני זוכרת שישבתי איתך, ומאוד התרשמתי מהנושא של ערך התוכן שאתה מעניק לקהילה. ובניגוד למקומות אחרים, לא הסכמת שיהיה תוכן מסחרי, וממש היה חשוב לך לתת תוכן עם ערך מוסף לקהילה, והתעקשת על זה. יכול להיות שאולי באותו רגע קצת פחות התאים לי, אבל זה היה ממש מדהים בעיניי. איך שנצמדת לעקרונות האלה, למרות שזה גם יכל לפגוע בגילדה מבחינת החסויות. תראי, קודם כל זה יכול היה וזה פוגע. גם היום יש חברות שרוצות לייצר איתנו כל מיני שותפויות, ואנחנו מסרבים כי המודל הזה פחות מובן להן. אני חושב שמי שמסרבות פשוט לא מבינות את הערך, את הכוח שיש בלתת תוכן מקצועי ואת האוטוריטה שזה בונה סביבן, ולשמחתי יש המון חברות שכן רואות את זה, והן מלוות אותנו כבר שנים, והן מלוות אותנו לא רק מתוך פילנטרופיה, אלא בגלל שהן חברות עסקיות שרואות תוצר בתמיכה הזאת בגילדה. אם נחזור לשאלה הקודמת, אז אני שם את עצמי בנעליים של חבר הקהילה, בנעליים של מנהל הביטחון, ואני אומר, מה התוכן שאני רוצה לצרוך? ושם אני רוצה להיות. אני חושב שהמשולש הזה, שזה הגילדה והחברות והקהילה, זה משולש שבלי שיהיה ווין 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 לכל הצדדים, הוא לא יוכל להתקיים. ושי זר באמצע, בתוך המשולש. עכשיו נלך קצת קדימה. איך אתה רואה את הקהילה בעוד 5 ו10 שנים? אז קודם כל אני שמח שלא אני האדם לשאול אותו היום, כי הוא באמת יש פורום היגוי שזה העבודה שלו, אבל אני לא אתחמק מזה. אני חושב שמתחילת הדרך היה לי חשוב שהגילדה תהיה בכל צומת שבה מנהל הביטחון צריך אותה. זאת אומרת, ממנהל ביטחון מתחיל שרוצה לצרוך תוכן ולהכיר טוב יותר את התפקיד שלו ואת האקוסיסטם סביבו, והוא יכול לחפש את המשרה הבאה שלו בלוח הדרושים, הוא יכול להתפתח כשהוא בא לקורס, והוא יכול לפתח את הנטוורקינג שלו כשהוא בא לסיור. אז אני חושב שמשנה לשנה, ככל שאנחנו נפתח תשתיות, אנחנו נוכל לבנות עוד ועוד קומות לתוך הדבר הזה, ויוכל לתת יותר ויותר שירותים למנהלי הביטחון, ואגב, שוב, לאקוסיסטם סביבם, ליועצי ביטחון, לאינטגרטורים, לחברות וכו'. והשאיפה שלי היא באמת שבכל מקום שאנחנו לא נמצאים בו היום אנחנו נהיה. בכל מקום שאנחנו עושים היום עבודה, נקרא לה מזדמנת, אז זה משהו שאנחנו נוכל למסד. נניח השמות. אני יכול להגיד לך שבכל שבוע לפחות יש מנהל ביטחון שנכנס לתפקיד דרך הגילדה. ואנחנו עושים את זה בצורה מאוד חברית. מתקשר אליי מישהו שרוצה לגייס, מתקשר אליי מישהו שרוצה למצוא תפקיד חדש וכו' וכו'. ואתה עושה את החיבור. ואני עושה את החיבור, או שאני ממליץ, או שאני שואל. לפעמים זה מצליח יותר, לפעמים זה מצליח פחות, אבל יש המון טראפיק סביב הדבר הזה.
ואני כן רוצה להיות במצב שבו אני יכול לייצר מנגנון שמקל על אנשים לעשות את הדבר הזה, שקודם כל הם לא יצטרכו אותי פיזית בדרך, וב' גם שהגילדה תוכל להרוויח מזה. אז אם אנחנו נעשה השמה בצורה מסודרת, זאת אומרת שיהיה לנו רכז השמה, ואנחנו נקבל פניות בצורה מסודרת, גם ממגייסים וגם מגילדאים שמחפשים משרה, ונוכל לעשות את המאצ'ין הזה בצורה שהיא הרבה יותר חכמה ולא אינטואיטיבית, ונוכל לאפשר לאנשים באמת להגיע לתפקידים שהיום הם יכולים לחלום עליהם, כי הם לא יודעים שהם פתוחים, או כי הם חוששים לחפש בצורה אקטיבית, כי הם נמצאים במקום עבודה, והחיפוש שלהם הוא לא בהכרח תמיד יכול להיות מובטח כדיסקרטי. אז זה מקום שאני רוצה להיות בו, ויש המון המון רעיונות במגירה שאני רוצה לפתח, אבל בנקודת הזמן הזאת אני מה שנקרא שמח בחלקי. אנחנו עושים הרבה וככל שתהיה לנו אפשרות אנחנו נעשה יותר. עכשיו כמה שאלות לסיומת. איך אתה מגדיר הצלחה ברמה האישית או הקהילתית? אני מרגיש שאני כל הזמן בדרך. כאילו הצלחה זה נשמע כמו איזו תחנה סופית שאתה... אני כל הזמן מרגיש שאני בדרך. נראה לי שההצלחה שלי היא להיות בדרך ולהיות שמח שזו הדרך. זו הדרך שבחרתי וזו הדרך שאני הולך בה. וכל הזמן להיות בתנועה לעבר המקומות שאני מקבל בהם סיפוק. נראה לי שזה קצת ממצא את כל התחנות שדילגתי ביניהם בחיים שלי. וגם זה בטח ייראה ככה בהמשך. זו ההגדרה הכי מעניינת שאי פעם שמעתי על הצלחה. אם היית יכול לחזור אחורה ולתת עצה לעצמך שרק התחלת את הדרך שלך בעולם הביטחון, מה היית אומר לעצמך? אני חושב שאולי הייתי יכול לצאת לדרך הזאת מוקדם יותר. לא שאני מרגיש שעכשיו זה עוצר אותי, אבל ברור לי שבניתי את הביטחון הזה עם השנים, ושבתחילת הדרך הייתי הרבה פחות בטוח במסוגלות שלי, וזה קצת בזבז לי זמן. הייתי קשור מדי לדברים שסחבתי על עצמי, אפרופו השאלה על הילדות, והיה לי מאוד חשוב לייצב את עצמי ולהיות במקום שהוא בטוח ושהוא נוח למשך תקופות שהן קצת ארוכות מדי, אבל אני חושב שהצלחתי להדביק את הקצב. שאלה אישית, איך האבהות השפיעה על הדרך שאתה רואה את העולם, ההחלטה שלך לגבי הקריירה ואפילו לגבי החלטות יומיומיות? זו שאלה מצוינת, כי האמת שבמשך המון שנים נמנעתי מהרעיון של להיות אבא ולהיות הורה, וגם אורי נולד כשהייתי בן 39, זה גיל מאוחר יחסית, כי הרגשתי שזה משהו שאולי ירחיק אותי מעצמי, והייתי מסתכל על היומיום שלי והייתי שואל את עצמי איפה אני יכול להכניס בו ילד ואיפה אני יכול לתת לו את תשומת הלב שמגיעה לו, והבנתי שזה ההפך, שזה משהו שטוען אותך באנרגיה, שטוען אותך בביטחון, שמכריח אותך להתקרב לעצמך אפילו יותר. ההחלטה להתפטר ממשרה שאני מאוד אוהב ושתוגמלתי בה טוב, ולעזוב באמת בית חם וחבר קרוב ולצאת לדרך הזאת של הגילדה, הייתה קשה בנסיבות האלה, שנולד לך הילד הראשון ואתה רוצה להבטיח את זה שתוכל לפרנס אותו, ובאופן מוזר זה דווקא דחף אותי לקבל את ההחלטה הזאת. הרגשתי שבניגוד לעבר אני חייב את זה לעצמי. אם הייתי היום נשוי בלי ילדים, אז אולי היה לי יותר זמן להקדיש לגילדה, והיה לי יותר זמן להקדיש לקריירה, אבל הזמן הזה היה מתקלה ביחס למה שאני מספיק היום. כי היום שאני יודע שאני רוצה לצאת ב-6 ו-6:30 ולהספיק לקרוא לו סיפור, זה הופך את השעות שלי להרבה יותר פרודוקטיביות. יש עוד משהו שאתה רוצה עכשיו לקראת הסיום ממש לספר? קודם כל אני שמח שיש לי את ההזדמנות לספר קצת. אני במשך 5 שנים השתדלתי להיות בצד. זה המקום שנוח לי. אני גם חושב שאני מרוויח
מספיק תשומת לב מעצם היותי המייסד והמנהל של הדבר הזה, אבל חלק מהחיבור הזה לקהילה, ככל שזה גדל יותר ויותר, הולך ונהיה מאתגר, כי יש לי פחות זמן, ופתאום כל אייטם שאנחנו מריצים, אם זה סיור או קורס, אז יש סביבו 1001 מטלות, ומה שהייתי רגיל בעבר לעשות בצורה מאוד רזה, שהייתה כן משאירה לי זמן להמון small talk והמון חיבורים, אז היום זה קצת פחות. העומס הזה הוא מאוד מאוד מקשה עליי, ואני מרגיש שבמובן מסוים יש לי חובה להיות קצת יותר בפרונט ולתקשר את מה שקורה. אני מאוד מנסה לעשות את זה, אבל זה קשה, אז א', אני ממש שמח שנתת לי את ההזדמנות הזאת. הדבר השני שאני רוצה להגיד זה שבסוף הרבה שאלות לקחו אותי פה למקום האישי ופחות המקצועי, ואני חושב שזה בא ביחד. אני חושב שאי אפשר לנתק את מי שאנחנו ברמה האישית למה שאנחנו ברמה המקצועית. הדרך הזאת נותנת לי המון המון ביטחון, כי אני רואה מה הייתה נקודת ההתחלה ואיפה אנחנו היום ואיפה אנחנו עתידים להיות, ואני מרגיש שאנחנו בדרך הנכונה, ושאני מדבר ברבים, אני מדבר עלינו כקהילה, עלינו כתחום. עשינו כברת דרך מדהימה ורק התחלנו. תודה רבה, שי. שמחה, תודה לך. האמת היא שאני באתי לעשות פה פרק שחשבתי שהוא יהיה מעניין בקטע האישי והמקצועי, אבל בסוף זה נהיה לדעתי פרק השראה. גיליתי עליך גם דברים חדשים, ותודה רבה שנתת לי את הזכות.